אמרה כמה דברים על חכם שמעון בעדני, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהסתלק מאיתנו היום. הרב בעדני, בעצם בציבור לא כל כך מכירים אותו, כי הסגנון שלו, הטבע שלו, היה לברוח מן הכבוד. ממש, חכם שמעון בעדני הוא שריד לדור דעה. התנא באבות אומר, שמעון הצדיק היה משיירי כנסת הגדולה. זה ממש חכם שמעון בעדני משיירי כנסת הגדולה, הוא ביחד עם הרב עובדיה וחכם שלום כהן, ביחד הקימו את כל המפעל הגדול של תלמודי התורה, כל הרשת החינוך, זה דברים גדולים ונעלים, אבל הוא תמיד היה נחבא אל הכלים. מידת הענווה שלו, הצניעות שלו, זה דבר שאי אפשר להבין. פעם שאל אותו מישהו, איך זה? איך זה שהוא לא, שמידת הגאווה לא מדבר אליו, לא מזיז לו? אמר במשפט כזה, שמשפט מזעזע, אבל משפט כל כך אמיתי ואופייני בשבילו. אמר, כבוד זה חיידק טורף, הוא לא מניח לאדם עד שהוא לא גומר אותו. לא מניח לאדם עד שלא גומר אותו, חיידק טורף. כך היה התייחסות שלו לכבוד. זה דבר שלא יאומן. עד השנים האחרונות ממש, אתה יכול לגשת אליו, לדבר איתו בכל רגע נתון. אין לו משמשים, אין לו עוזרים. הוא יושב בבית, אתה יכול להתקשר אליו, הוא מרים לך את הטלפון. אף אחד לא עוזר, לא תדבר עם המזכיר שלי, תתאם איתי, שום דבר. הוא בכבודו ובעצמו. כמה פעמים יצא לראות אותו בבית, יש לו איזה פינה, היה יושב, יושב כל הזמן. יושב, לומד, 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 מבוקר עד ערב, גם בכולל. היה הולך מבוקר עד ערב, יושב שם בכולל, לומד לבד, לבד, לומד, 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 מבוקר עד ערב, כל הזמן עם הגמרא. לא מפסיק, העיניים שלו עם הגמרא. ראיתי פעם אחת שהיה לו איזה חיבור ליד, הוא חזם בית חולים, היה לו את העירוי של אינפוזיה שעשו לו, עדיין היה לו את המחובר ליד, ויושב ולומד, אתה רואה עם הגמרא, יושב, לומד, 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 כאילו הוא שוכח מכל העולם, לא מדבר אליו שום דבר, רק הדף גמרא שהוא נמצא, זה דבר שקשה מאוד להבין את זה, איזה גדלות, זה בן אדם שכל התורה כולה הייתה מונחת בחיקו, זאת אומרת, ידע את כל התורה, ישב ושינן וחזר, ולמד כל כך הרבה. פעם הוא אמר, בהלצה, במילי דבדיחותא, הוא אמר שאם הוא יגיע לעולם האמת ויגידו לו שיש תפוסה מלאה בגן עדן, אין לו מקום, אין לו כניסה, אז הוא אומר, אני אגיד להם שאפשר לשים אותי בכולל, כי זה גם הגן עדן אצלי, אני יכול להישאר שם. אז אחד מהאברכים אמר לו בכולל, אמר לו, אשר רבנו ידע שיש תפוסה מלאה, שתישאר איתנו תמיד, אל תלך. זאת אומרת שבאמת הצורה שלו, הפשטות שלו, אתה רואה אותו הולך לבד בדרך, יכול להיות השאלות אולי אני אקח את הרב באוטו, לא, שום דבר, לא מדבר אליו, כל כך גדלות בתורה, כל כך ענווה, יראת השם, כל הזמן לעמוד, זכיתי לראות אותו, המון שנים הייתי איתו ביחד, לעמוד בתפילה, איך שעומד תפילת 18, ממש כבן המתחתה אל אביו, אתה רואה אותו עומד בנחת, בשלווה, ביישוב הדעת, ממש בדמעות, כל הזמן המטפחת שלו היה כל הזמן מחזיק את הדמעות מנגן, היה ממש כבן המתחתה לפני אביו, ממש עם יראת שמיים טהורה, שום בורח מהכבוד, זה ממש במלוא מובן המילה, זאת אומרת, זה מי אנחנו בכלל שנבוא נדבר עליו, נגדיר אותו, נספר עליו בכלל, זה גדלות שאי אפשר לתאר, אי אפשר לשער, כל אחד במאור פנים, כמה שהיה מכבד כל אחד, כל ילד קטן, היו מגיעים אליו ילדים, שיעשה להם חלקה, יגזור להם את הזה, בוא, קח סוכריה, כל דבר היה מחנך, מכבד, כל אחד באשר הוא, זכה להקים מפעלים גדולים של תורה, כל סמינר אור החיים בבני ברק, סמינר אור החיים של בנות, הקים את זה, הקים ישיבה לבעלי תשובה, כל המון ישיבות, הוא למעשה כל התפקיד שלו, שהוא הגיע פה לבני ברק, זה דבר שלא נתפס בשכל. הוא היה בירושלים ראש ישיבה. הוא היה ראש שיבת פורת יוסף עוד לפני חכם שלום. עוד לפני חכם שלום, כאן הוא היה ראש שיבה. חכם שלום היה רם, היה רב בישיבה. הוא היה ראש ישיבה. אבל אמרו לו שבבני ברק אולי אפשר טיפה להקים איזה מקום של תורה. אמרו אותו, בסדר, אז אני אלך לבני ברק. זה לעזוב תפקיד, יש לך ראש שיבה, יש לך תלמידים. לא, אבל אני שומע שפה אני יכול לחזק מישהו נוסף. אז בא מחזק, הקים את כל מה שהקים, כל המפעלים שלו, כל המוסדות שלו, וזה היה כל השקידה שלו בתורה, יראת שמיים שלו, מה שסיפרו בלוויה, סיפר הרב בן שמעון בלוויה, הוא אומר שהם היו בחתונה שלו, היו בחתונה שלו, והוא אומר, אחר כך בימים של השבע ברכות, הוא אומר, באו לבקר אותו, רצו לשמח אותו קצת בבית שלו, באו, דפקו אצלו בדלת, הוא היה גר על יד הבית מדרש, דפקו אצלו בדלת, הקלה, זאת אומרת, הרבנית, קלה טריה, פותחת, כן, מה אתם רוצים? איפה החתן? לא בבית. איפה הוא? הלך ללמוד. לא, הוא לא הלך ללמוד. לא יכול, אתם אומרים לו, אנחנו עברנו דרך הבית מדרש, בית מדרש חשוך. לא, הוא הלך ללמוד.
הלך ללמוד. הם הגיעו לשם לבית מדרש ורואים שזה נעול. באו, ניסו לפתוח את הזה, הצליחו לפתוח את הדלת, רואים אותו הולך הלוך חזור, משנן, משנן בעל פה פרקי מוסר, פרקי משניות בעל פה, זה חתן בתוך השבע ברכות שלו. כן? נו, מה מעסיק אותו עכשיו? עוד חיזוק בתורה, עוד חיזוק ביראת שמיים. זה הראש שלו תפוס. כל החיים שלו, כל הזמן, רק תורה ותורה ותורה. פעם היה איזה עניין ציבורי, גדול מאוד. אומר, זה היה הפעם היחידה שהצליחו להוציא אותו מהלימוד בדרך. זאת אומרת, בשעה שהוא יושב ולומד, אז הוא מרוכז רק בלימוד. אבל בדרך הוא גם כל הזמן הראש שלו בלימוד, אז הסערה הציבורית הזו טיפה הצליחה להוציא אותו, להסיח את דעתו, בשעה שהוא הולך בדרך, שהוא אולי כל כך מרוכז בלימוד. אבל כל פעם שהיו אומרים, בוא ניקח אותך, אבל לא, אני מעדיף ללכת ברגל, ככה יש לי יותר זמן שאני יכול לחשוב בלימוד. לא, גם אנשים שבאו לבקש ממנו ברכות, באו לבקש, כל הזמן כל אחד במאור פנים היה נותן ברכות, ומברך אנשים, מאיר פנים לכל אחד. סיפר לי מישהו שהוא הגיע אליו, היה לו כמה בנות, הוא רצה בן. ובדיוק באותו זמן אשתו הייתה בהיריון. הוא לא ידע, הוא לא עשה בדיקה לראות מה זה. אז ביקש ברכה לבן, וגם ביקש על הדרך ברכה שהוא רוצה בן, וגם ברכה לאשתו שהלידה תהיה לידה קלה. הוא לא ידע, אז הרב בעדני אמר לו, עכשיו כבר אשתך בהיריון, אז אני לא יכול לברך אותך לבן. אבל בפעם הבאה יהיה לך בן. וככה היה, שבהיריון הזה באמת נולדה לו בת, כמו שהרב בעדני אמר לו, שעכשיו אני לא יכול לברך אותך, כי זה לאחר מעשה, הפעם הבאה באמת נולד לו בן. ככה היה. זאת אומרת, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, מידת ענווה, פשטות, יראת שמיים, יראת שמיים טהורה, כמו שהרבל בזמר בלוויה. ממש חובת הלבבות מעליך. אומר, חובת הלבבות חיבר אותו רבנו בחיה. רבנו בחיה חיבר חובת הלבבות. אומר, מי שמשתתף בלוויה עכשיו, משתתף בלוויה של רבנו בחיה. רבנו בחיה נשתתף בלוויה של עולם, כי כל כולו היה חובת הלבבות. מה רצון השם, מה הקדוש ברוך הוא דורש ממני עכשיו? זה גדלות של אנשים שמהדור הקודם. זה לא, זה דמות שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו לראות אותה בעיניים שלנו. כמה דברים של צניעות, של מידת הענווה, בית פשוט, כמה שהמידות שלו, אי אפשר, אף פעם לא שמענו אותו צועק. אין צעקות אצלו, לא מושג של צעקה. גם בידם יעשה מהדבר הכי גרוע, ייגש אליו אחר כך בצד, למה אתה עושה את זה? אפשר בצורה כזאת, אפשר בצורה כזאת. וברוך השם ככה הצליח להניג את כל כלל ישראל, הזכויות שלו מרובות, הקדוש ברוך הוא יעזור, שיעמוד בתפילה לפני בורא עולם, שהקדוש ברוך הוא יחיש את גאולתנו במהרה בימינו, ברחמים גדולים, אמן ואמן.